אתה יודע למה בחרתי אותך בתור הבן זוג שלי בשיעור עבודה בעץ? לראות את אצבעות הברקודה בפעולה? כדי שלא תפריע. טוב, גם זה משהו. טוב, רק אל תשכחי שאני רוצה לבנות לרקסי סביבה מרגיעה. למה לאחרונה הוא התחיל להשתגע? כנראה מהגעגועים לאח שלי. געגועים שלו או הגעגועים שלך? שלי? כשגדלים יחד בבית אומנה, מתרגלים לא לראות אחד את השני חודשים, אז מה זה בשבילנו שבוע? ראית אותו לפני שבוע? כן, הייתי פה ביום הראשון של המחנה. וואלה, ממש פה. כן, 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 הוא הסיע אותי לפה, בדק שאני מסתדר, הכרתי לו את החבר'ה. אפילו שחקנו יחד מתקות בערפת משימות, היה ממש כיף. את יודעת, עכשיו שאני חושב על זה, יש אותה שאני באמת קצת מתגעגע אליה. טוב, אתה יודע מה התרופה הכי טובה לגעגוע? משחק של ברסה? לא, יא דביל. להיפגש. זאת התרופה היחידה. התרופה הזאת בארצות הברית, קצת רחוק. בסדר, נו, אז אתה אומר לו שאתה דואג ומתגעגע, ותוך שנייה עולה על טיסה. מה זה בשביל גאון הייטק עם הסכומים שהוא מרוויח? לא יודע, הוא עשה בשבילי כל כך הרבה, גם תכלס בזכותו אני פה, אז... הוא משלם על המחנה. תגיד, לפני כמה זמן הוא הביא לך את הכסף? לא, סתם, כי לי פשוט היו קצת בעיות בהתחלה. עם העברה. הוא עוד לא העביר, הוא לא סומך על אינטרנט ואשראי, הוא אומר שזה הכל אפשר לפרוץ. אבל היום מגיע לפה שליח עם צ'ק ממנו. שליח?